אני כבר נכנס ללימוד עם שתי הקדמות. תודה רבה. עוד יותר הצידה. לא ילך היה. אז שתי הקדמות כדי שנמקד את הלימוד שהוא יהיה מדויק. בשבוע שעבר ביקשתי להציג את הבעיה, להציג את הנושא שעוסק במעמדה של שפת הסימנים בעולמה של ההלכה. הצגתי את העולם של, נקרא לזה, אמנת האום, האומות ששותפות לאומות המאוחדות חתמו על אמנה ששפת הסימנים מעמדה ככל שפה, וצריכה כל מדינה שחותמת על האמנה לפעול לייצר את כל המערכות שמנגישות את השפה הזאת כשפה מקובלת, שפה רגילה. אחד מדבר זה, אחד מדבר בשפת סימנים. עולמה של ההלכה, הראיתי לכם פסקה מפסק דין רבני, ואחר כך את נושא ההלכה של נושא החתונות, בדין זה היה לגבי חליצה וזה לגבי חתונות. שפת סימנים איננה מתקבלת כשפה. שפת הסימנים היא רמיזה. חכמים מבינים ששפת הסימנים מלמדת שלאדם שמדבר בה יש איזושהי דעת, אבל לא נותנים לו את מעמד בר דעת לכל דבר. וראינו את המהלך של החידוש הגדול של הגמרא, שמתקנת מה שנקרא קידושין דרבנן, כתובה דרבנן, קידושין דרבנן. זאת אומרת, הפעולה של חכמים היא להוציא את האדם המוגדר כחירש, שאינו שומע ואינו מדבר, מהסטטוס שהוא לא יכול להתחתן, אלא לדחוף אותו פנימה לתוך החברה. זאת אומרת, הפעולה הראשונה של ההלכה, בחברה שמדירה את החירש, ההלכה מכילה אותו. ההלכה מחפשת כל דרך לייצר תנועת פנימה ולא תנועת החוצה. ככה בגמרא, ככה ברמב״ם, ככה בשולחן ערוך, זאת אומרת, זאת ההלכה. העסק מתהפך לגמרי כשמגיעים אל המאה ה-19, שכבר יש בתי ספר לחירשים, ואז ברור לכולם שיש לחירש שמדבר אחרת, יש לו דעת. זאת אומרת שהוא מסוגל לייצר תקשורת, וההלכה מתלבטת נורא מה מעמדו של החירש. מה מעמדו? רב חיים מצאנז, אמצע המאה ה-19, קובע הלכה שאם החירש מצליח לדבר משהו, זאת אומרת להוציא דיבור מפיו, כלשהו, גם אם אנחנו לא ממש מבינים מה הוא אמר, אבל הסביבה הקרובה שלו כן מבינה, ההורים, האחים, המשפחה, מבינים משהו, אז אנחנו כבר מגדירים אותו, זה לא אחרי שעליו דיברה תורה, כי עובדה שהוא מדבר. ומאז רב חיים מצאנז, כל פוסקי ההלכה עומדים בשורה ואומרים, אם הוא מדבר כלשהו, זה לא חירש. עכשיו, מתחילה... עכשיו, מה? מוציא ווקלית, מוציא מהפה קול של דיבור כלשהו. עכשיו, שואל הילד, מה מעמדה של שפת הסימנים? לא שפה שהיא שפה מיוחדת לחירש שמצליח להשמיע קול, אלא שפה שהיא לא דיבור דרך הגרון, שפת סימנים. זאת אומרת, אני מדייק מאוד מאוד את ההגדרה של הנושא שלנו, כי בעקבות השיעור קיבלתי מלא הפניות מכל מיני שמוכיחים לי שהחירש הוא כן מתקבל. ואיזה סעיפים מביאים לי? עוד ועוד ועוד סעיפים. מביאים לי את אותם סעיפים שהחירש מצליח לדבר, משהו. הוא אומר, הנה, אתה רואה?
אומר, את החוכמה הזאת, אני כבר יודע 150 שנה. זה שהחרש מצליח לומר משהו, והמשהו הזה מתקבל להלכה, אז אני אומר, את זה אני למדתי כבר. זה לא גילוי בשביל. אני רוצה לשמוע מה אתם אומרים על שפת סימנים. ואז, סתם, אני אומר, אתמול עוד איזה רב חבר שלי, שיודע שאני מתעסק בזה, הפנה אותי לספר הנישואים כהלכתם, הוא אומר, תסתכל בעיקר בסעיף ט"ז, ואני כמעט בשמחה, לא די בחשד, אבל די בשמחה, הלכתי ופתחתי את הספר, שזה פרק על כל מיני נישואים מיוחדים, ואני מגיע בדיוק לאותו דבר. בדיוק אותו דבר, שאם החרש מצליח להגיד משהו מפיו, אז זה מתקבל כבן דת, ואם לא, אז לא. זאת אומרת, אין בזה חידוש, אין בזה שום חידוש. אבל גם שפת הסימנים, רק חרש אחר מבין שפת הסימנים, אנחנו לא... אוקיי, אז מה? יש כאלה. אז מה? ואם את מדברת רק צרפתי? נכון, אנחנו פעמים לא. יש כאלה, את יודעת. תקשורת, תקשורת עם מישהו. בואו נגדיר את זה יותר טוב, נגדיר את זה, הנושא זה דעת. אתם צריכים להבין, וכאן אנחנו בפרובלמה רצינית, אנחנו בפרובלמה כי אנחנו עוסקים פה באיזשהו משהו שיש פער עצום בין מה שהשכל הישר שלנו אומר, עוד יותר מה שהלב שלנו אומר, לבין מה שהמקורות שלנו אומרים. יש פה פער ש... אני יודע, המשימה שלי, המשימה שלי לגשר על הפער הזה, בין השכל הישר לבין התורה של תורת משה. חייבים לגשר, זה בלתי נסבל. אז עכשיו, כבר היום אמר לי מישהו, והנה עכשיו ברוך מביא לי, מהעיתון של היום, תפילת הילדים האילמים נשמעה, כותרת, עקיבא נוביק, בזכות פסק הלכה חדש, חרשים אילמים יוכלו לעלות לתורה בבר מצווה. זאת בשורה, זה מהיום. כאילו, לא תיאמתי את זה עם הרב מצגר, אבל זה מהיום. במשך עשרות שנים, הם לא עלו לתורה בשל היותם חרשים אילמים. בעקבות רעיון של הרב הראשי לישראל יונה מצגר, יוכלו מעתה גם נערים הללו לחגוג בר מצווה כמו חבריהם. עכשיו, הם לא עלו כי שפת סימנים. מה, הם יברכו בשפת סימנים? מי יבין את זה? עמותת יד לילד המיוחד, חסידות חב"ד, וזה תכף נגיד על זה משהו, מה קורה בעולם הדתי והחרדי, חסידות חב"ד, יש להם בית ספר טיפולי בשם הדביר החדש. זה השם של הבית ספר. אז יש להם בר מצווה. אז הם פנו לרב מצגר, אומרים, מה עושים? בר מצווה לילדים שמדברים בשפת סימנים? אז הוא אמר, הנערים יברכו בשפת הסימנים, מישהו בקהל ישמיע במקביל את הברכה בקולו, הקהל שבטקס ישמע את קול המברך ויענה אמן. עכשיו, ממש סטארט-אפ. כאילו אתה אומר, ומה היה עד היום? מה קרה? אז אני אומר, זה לגבי בר מצווה. עכשיו, על מה עונים אמן? על זה שמברך האלטרנטיבי, נכון? לא, השאלה בעצם, אם הרב מצגר אומר שבעצם הוא יוצא בעצמו, או בעצם זה דבר מפעיל שכאילו בעצם, הבן אדם שומע באמת. הגענו לכאילו, הגענו לכאילו, נכון, תורת הכאילו. תעשה שיהיה נחמד. על זה שמי שיברך, ואתה עונה אמן על מי שמברך, כי אתה הרי לא מבין את שפת הסימנים. אני אשאל את האומץ גם מה יקרה כשיש לי כיתה של 10 ילדים בוגרים שמדברים בשפת סימנים. ועומד הילד ומברך, ועונה הכיתה, אמן. איך, איפה שלומי? איך עושים אמן? נו, אמן. הנה, 10 באים ועושים ככה. זה נקרא שיש מניין או אין מניין? את זה אני רוצה שיגיד הרב מצ. עכשיו, מה עושים עם זה? הרי זה דיבור, נכון? זה דיבור, זה תקשורת, זה קשר בין אנשים. עכשיו אני רוצה שתבינו, אני לא בא לדבר סרה על אף אחד. יש פה אתגר, יש פה אתגר פנים הלכתי לפעול כדי לייצר את מה שהשכל של כולם אומר שצריך לעשות. אבל זה צריך להיות מנגנון של שפה הלכתית. עכשיו אני כבר מבקש סליחה. מי שלא רגיל לשפה הלכתית,
אז זה נשמע לו כמו איזה התעמלו, שיעור התעמלות קשה, שאתה צריך לקפוץ על איזה קו גובה וכל מיני מסלול מכשולים. אבל זאת השפה. קיצור, מה שיש לפנינו בדף המקורות היום, זה הבסיס לכל מי שיבוא מאוחר יותר, שזה תשובה מהמאה ה-17, ואחר כך, התשובה החשובה ביותר, שהיא מהמאה ה-20, של הרב שלמה זלמן אוירבך. אתם מבינים שכשהרב שלמה זלמן אוירבך אומר את דברו, עם כל הכבוד לבן אליו, אתה צריך להקשיב הקשבה יתרה לדבריו. הוא נחשב לעמוד הפסיקה בירושלים ואולי בעולם. בסדר? אז עכשיו הוא כותב באמצע או בוודאי, אבל הירושה שלו מחייבת. אז אנחנו עושים את זה בקודם כל כמה דקות. אנחנו קוראים את העמוד הראשון, שזה מהמאה ה-17, ואז אנחנו עוברים לעבודה קשה, אני אכוון אתכם, לא נצטרך לקרוא את הכל, לתשובה של הרב שלמה זלמן אוירבך מהמאה ה-20. אז אני לא מדבר עכשיו על בר מצווה, בסדר, אני מדבר עכשיו על חתונה. זוג חרש אילם, או חתן חרש אילם, שאומר בשפה שלא הרי את מקודבת. נכון, הרי את, בלי, לא יודע, לא יודע, אני לא יודע, בדיוק כמו צרפתית אני יודע שפת סימנים, בול. אוקיי, אמן אני כבר יודע. אז שימו לב, אנחנו נמצא, רציתם לשאול משהו. לא הבנתי איך שבחבר, הם שואלים את מרנצקה, יש שם את הפוסטים שלכם, מדברים את האם... מה שנקרא? מה שכתוב. שתאית מפוירש. זה לא הגיוני. אני אגיד לך, מה שהגיוני זה ש... לא משנה. אוקיי. עכשיו, צמח צדק, ספר צמח צדק זה הרב מנחם מנדל מקרוכמל. קוראים לו צמח צדק, אתם רואים בסוגריים הקדמון, כדי לעשות הבדלה בינו לבין הצמח צדק מחב"ד. אם כבר דיברנו על חב"ד, האדמו"ר הרביעי נדמה לי זה צמח צדק מחב"ד, אז הוא נקרא צמח צדק. ומנחם מנדל קרוכמל היה רב פולני, אחרי זה הוא היה רב בניקלשברג בגרמניה או במורביה, והוא נחשב לפוסק מאוד חברתי. יש הרבה תשובות של מנחם מנדל, אותו הרב מנחם מנדל קרוכמל, שהוא נחשב לפוסק שעסוק מאוד במעמדם של עניים, מי שזוכר שלמדנו פה, בתקופת המחאה החברתית לפני שנתיים, דיברנו על החרם נגד השוק של הדגים, של המחירים של הדגים שאפילו עלו למעלה, ואז עשו מחאה חברתית שלא קונים דגים לשבת. הוא הוביל את המחאה הזאת, אותו מנחם מנדל קרוכמל. והיה מחאה שהצליחה, 3 חודשים לא קנו דגים והשוק נפל. אז עכשיו, מה מספר לך? השם שלו גם היה. מה? השם שלו גם היה. קרוכמל? קרוכמל זה המילה. לא, לא, לא. לא, ממש לא. על אשר שאל מעלת כבוד תורתי אותי. בסדר, אני במקום אחד בתשובה של הרב מנחם מנדל קרוכמל. אשר שאל מעלת כבוד תורתי אותי, שיש באתרי דמעלת כבוד תורתו, כן, השואל אומר שיש במקומו אילם אחד שיודע במלאכת החייטים, והוא פיקח גדול, הוא מבין בטוב. אנחנו במאה ה-17, בסדר, אילם, כוונה שלו כמובן אילם גמור, בסדר? היום אנחנו בכלל לא קוראים לבן אדם אילם, אלא אומרים הוא מדבר אחרת. יש חרש, אבל לא אין אילם. אבל הוא מדבר על אילם במובן שהוא לא מתקשר. אבל הוא חכם, פיקח גדול, מבין בטוב. ואותו אדם, החיית הזה, עומד להתחתן עם האחות של זה ששואל. וישא את אחותו במעלת כבוד תורתו. זה יש חתונה. ושואל אותו אדם, איך יש לנהוג בקידושים? כלומר, מה עושים בקידושים האלה? למעלה כבר לשואל. השואל כבר אומר גם את התשובה, זה יהודי. בסדר? הוא שואל והוא מציע את התשובה, ומה הוא בעצם מצפה מהרב? שיגיד שכוח, שיגיד כל הכבוד, אחלה רעיון. אז הוא
אז הוא שואל שאלה, ונראה למעלת כבוד תורתו שאין זה חירש אלא אילם. זאת אומרת, זה לא נקרא חירש. למה? מפני שהוא יודע בסדר התפילות להראות מתוך הסידור. איזה תפילות של חול, איזה תפילות של שרת ויום טוב, ומה מוסיפים למועדים, ונושא ונותן עם כל אדם, ויודע לחתום בחתימת ידו. והיה נראה למעלת כבוד תורתו, זה הכל השואל, כן? שיכניס ברמיזה ככה, שיהיו כותבים לו על הנייר, הרי את מקודשת לי וכו'. הרב יהיה מראה לו על הכתב, ולרמוז לו כוונת הכתב, והאילם ירקין ראשו, כן, כן. כלומר, יצביע על הרי את מקודשת לי, והוא יעשה עם הראש, כן. למין, אין להם שפת סימנים, אבל יש כתב. והוא אומר, לזה התכוונת, כן, כן, לזה התכוונתי. אתה לא שומע לכתוב בעצמו. אולי הוא לא יודע לכתוב, הוא לא יודע רק לקרוא. כי לפי דברי הבעלי בתים, מבינו מתוך הכתב וידע לקרוא. בסדר, הוא יודע לקרוא. אלה תורף דברי מעלת כבוד תורתו בשאלה. עד כאן אתם מבינים, נכון? אז יש פה שאלה והצעה של מי שאומר, הכל נראה בסדר. זאת אומרת, הוא מציע, השואל, הרי השואל הוא גם מגיס, הוא מציע שזו תהיה חתונה רגילה. אני מזכיר לכם, אנחנו במאה ה-17. הוא חירש אילם. כן, אבל הוא קורא לו אילם, אז הוא אומר, הוא אליי, הוא מציע לקרוא לו אילם ולא חירש. כלומר, מה הוא רוצה, מה הגימיק שלו? להפקיע אותו מהסטטוס, כי מה לעשות שבמאה ה-17 חירש שווה שוטה, ואז הוא לא בר דעת, ואם הוא לא בר דעת, אין לו נישואים מדאורייתא, יש לו קידושים דרבנן. הבעיה זה החירש, אבל אם מפגיעים את החירש, זה אם הוא ידע, אם הוא לא מדבר. נכון. כבר כולם מסכימים שהם מעלים משהו, שמבינים, כבר לא חירש. אז עוד לא, בתקופה הזאת עוד לא. שמר, אבל המאה ה-17, כן, זאת אומרת. עונה הרב, עונה הרב מנחם מנדל קופמן. תשובה, החיית הזה, שהוא במקומו, אני מכיר אותו. זאת אומרת, אתם מבינים שאין אלף כאלה. יש יוניק, זה אנשים מיוחדים. אני מכיר אותו. והוא לא נקרא אילם אלא חירש. למה? שאינו שומע ואינו מדבר פול סטופ. כל השאר לא מעניין אותי. הוא בקטגוריה שלי, בעולם של הקטגוריה ההלכתית, זה נקרא חירש. ככה אומרת המשנה, ככה אומרת הגמרא, ככה אומר הרמב״ם, ככה אומר השולחן ערוך, ככה אומר אני. אינו שומע ואינו מדבר. לא נקרא אילם אלא מי ששומע ואינו מדבר. ככה כתוב בגמרא. בסדר? וכן כתבו כל הפוסקים. כגון זה שאינו שומע ואינו מדבר, לא מקרא אילם אלא חירש, אף על פי שהוא פיקח, זה שמתי לכם באותיות מודגשות, אף על פי שהוא פיקח ביותר, אין לחלק בין החרשים. זאת אומרת, הקטגוריה היא הקובעת. וגם אם אתה אומר, וואו, בן אדם מדהים, פיקח ביותר, אין לחלק. הוא לא שונה משאר חרש, שאינו שומע ואינו מדבר. ראיתי מרבותיי, אומר אותו צמח צדק, נוהגים שהולך לחופה עם החירש, אחד שהוא רגיל עמו, כגון אחד מאחיו, או שאר קרוביו הגדלים עמו בבית, ומכירים ברמיזותיו, כלומר יש שפה פנימית בבית, הם גדלים איתו, הם יודעים טוב מאוד לדבר איתו, ואותו הרגיל עמו מראה לו ברמיזות עניין קידושים, והחירש מושיט הטבעת לאישה, ומקדשה. וזה ראיתי בקרקוב, חירש אחד, שגם הוא היה חיית, זה כל החייתים, חיית, פיקח גדול היה, והיה סוחר עם מלבושים שעשה למכור, כלומר הוא גם היה עושה וגם מוכר, זה חיית סוחר. לא, להיות סוחר זה חתיכת פלפל בקרקוב, אצל הגלציאנרים, זה לא צחוק. בסדר? וראיתיו, למה הוא רואה אותו הרב? כי היה פעמים הרבה תובע לאחרים לפני הבית דין, ופעמים היה הוא נתבע. זאת אומרת, הוא היה סוחר כל היום בבית דין. פעם הוא גנב אותו, פעם הוא גנב אותו.
הבן אדם בלי להוציא מילה מהפה מנהל עסק. גם חיית, גם סוחר. והיו הרבה מבני הקהילה מכירים ברמיזותיו. פיקח גדול היה. ובקל היה מבין. ואפילו אחו היה מקדש על ידי אחד מאחיו שהיה נכנס עמו לחופה כדי להם. זאת אומרת, איזה סוג של קידושים זה? אלה הקידושי דרבנן שדיברנו בשבוע שעבר. הוא לא יכול להתקדש קידושים דאורייתא. למה? כי הוא חרש. אז מה אם הוא חרש? אבל הוא פיקח נורא. מה תהיה הקטגוריה שלו? לא בן דעת. אבל איך אתה יכול? לפני שנייה אתה אמרת שהוא גאון. אמרת שהוא פיקח ועכשיו אתה אומר שהוא לא בן דעת. אני אעשה ככה זה אצלנו. ככה זה במועדון. עכשיו זה מביך, זה נורא מביך. עכשיו הוא לא יודע שזה מביך, הוא יודע שזה מביך. אז הוא אומר, מה עושים עם הכתובה? אם היא כתיבת הרעת מקודשת? הוא אומר, זה לא עובד. הרואים, אתם רואים עוד פעם באותיות המודגשות שלכם? שהרואים בשורה 24, הרואים יסברו דקידושים, דקידושיו קידושים גמורים מן התורה. זאת אומרת, עשויה לצאת הקלה, אם נכתוב לו והוא יצביע, יחשבו שזה קידושים רגילים מדאורייתא. כיוון שלא מקדשה כשאר החרשים, ובפרט שמחזיקים אותו לפיקח גדול, לכן אין לשנות ממה שנהגו, שורה 29-30, הכל צריך להיות כמו כל החרשים. עד כאן תשובת הרב צמח צדק. אתם מבינים את הדיסוננס? ברור שמדובר פה על אדם שמתקשר באיזה שהם סימנים, לא משנה מהי שפת הסימנים, אבל מבינים אותו, הסביבה מבינה אותו, אבל הוא לא מוציא הגה מפיו, כי במאה ה-17 איש עוד לא המציא את בתי הספר לחרשים שמצליחים ללמד אותם להשמיע את הקול, אז אף אחד לא שומע את קולו, ויודעים שהוא פיקח, אבל כשמגיעים לחתונה, אומרים, מה הסטטוס שלך? חרש. אינו שומע ואינו מדבר, שווה אינו בן דעת. זה רק הסביבה. לא, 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 אתה פה, כל העיר מבינה אותו. כל העיר זה עדיין אותו הדבר. למה? מישהו שבא ממדינה אחת לא מבין. מה אכפת לך? מה אכפת לך? בן אדם מדבר יפנית. אתה מבין יפנית? הוא מבין רק יפנית. אתה תיתן לו להתחתן או לא? אני שואל, אתה תיתן לו להתחתן או לא? אבל הנקודה שהוא בכל זאת, יש איזשהו צמצום מאפשרות להבין אותו. אני שואל אותך, יפנית זה לא צמצום. אני לא ברצינות, למה זה לא אותו דבר? בן אדם מדבר בשפה אזוטרית של איזה קאט מוזרה בלא יודע איפה. בסדר? ואותו, והוא יהודי. אתה תעשה לו חופה שמישהו יתרגם לידך או לא? ברור שכן. למה? כי הוא בן דעת. למה? כי הוא מדבר. זאת אומרת, הצד הווקלי הופך להיות הקריטריון לדעת, אבל כל אחד מבין שהוא בן דעת גם בלי זה. זה נורא מביך, רבותיי, לא יעזור לכם. אתכם זה לא מביך אותי, זה נורא מביך. עכשיו אני קופץ למאה ה-20, עד כאן זה הקדמה. עכשיו, אני את הרב שלמה זלמן אוירבך קורא קודם כל ביראה. אני הכרתי אותו. הכרתי אותו וראיתי אדם גדול. ראיתי אדם גדול, וראיתי אדם ענף, וראיתי אדם ישר, וראיתי אדם אמיץ. ראיתי, אתם לא יכולים להגיד שראיתם המון גדולים בתורה. זאת אומרת, ראינו הרבה אנשים שמוכתרים, אבל לראות גדול ממש. הרב שלמה זלמן אוירבך הוא אחד גדול. וכשהוא כותב, אני קודם כל מכיר... מה? ספק אם הוא אכל כשר, היה הוא בבית רק כיום אחד. לא היה לו מקום בבית לשני כיורים, זו האמת. הוא חי בבית כזה קטן, אני ליוויתי אותו מהבית, מהבית כנסת, הביתה. והבית שלו היה פצפון. לפני שהייתי, התמניתי לרב וסעד, אז הדוד שלי לקח אותי אליו, שיברך אותי, והוא פותח זוג עיניים, הוא אומר, רב בקיבוץ, הוא אומר, צריך לדעת את כל התורה בשביל זה. הוא אמר את זה בכזה כבוד, הוא אומר, צריך לדעת את כל התורה בשביל זה.
בוא. זה היה, הכניס אותי לרעידה כזה. אבל הוא היה גדול, הוא היה גדול באמת, אני אומר. ולכן כשאני קורא את התשובה שלו, אני קורא את זה קודם כל בשל נעליך מעל רגליך. והתפקיד שלי, אני אומר לכם כבר עכשיו, התפקיד שלי זה קודם כל לקרוא, אחרי זה להבין, ואחרי זה לחפש בתוך התשובה שלו את הפרצה, כדי שאני אוכל בשבוע הבא לבוא אליכם עם התשובה שלי. זה המטרה, וזה קשה. אוקיי. לפני שאנחנו נכנסים, כמעט כל הדברים האחרים שאנחנו דיברנו עליהם בשנים האחרונות, ואנחנו מדברים על דברים שלפי ההלכה, ולפי מה שאנחנו רואים, זה דבר שיש את העולם, כבר נגיד שאנחנו מכירים, מול איזושהי תופעה, ואיך בעצם אנחנו מסתדרים. פה אבל יש עניין אחר, שזה ממש מתפרשק לתרחק. כי פה יש באמת דבר שזה לא רק העולם, זה בעצם, זה דבר שהוא פשוט, בצורה מדעית, אנחנו יודעים שההגדרה שהתורה נתנה, או בעצם שלא התורה, זה שהתורה בפה נתנה, היא לא נכונה לגבי בעצם מה שהיא רוצה להראות. מה שהיא רוצה להראות, הם לא מסתדרים אחד עם השני. כי בעצם... ומה התפקיד שלנו בזה? התפקיד שלנו זה לייצר את התנועה בתוך התורה, בתוך התורה, שיוצרת את הגשר בין התורה והחיים באמת. זאת אומרת, הבעיה היא בעיה אמת. אנחנו לא יכולים לחיות עם שקר. בדיוק כמו שאתה אומרת, אי אפשר, אי אפשר לבוא ולהגיד, אם האדם הוא בן דעת לכל דבר בעניין, בבית משפט, בבנקים, במשרדים, במערכות החיים, הוא בן דעת גם בלקדש אישה וגם בעדויות וגם בכל מקום. זאת אומרת, אתה חייב לחיות ביושר. ממש, אתה יודע, מנגן לי פה באוזן הרב עמיטל על עובדך באמת. לא יכול להיות שנהיה שקרנים בעבודת השם. עכשיו, הרב רויזמן היה ישר, ישר, ישר. הוא היה אדם צנוע וישר. עכשיו, אתה תראה בתשובה שלו, בוא נקרא יחד, באמת. כי הוא בעצמו מרגיש את הפער הנורא הזה. זה פער קשה. עכשיו, אני מזכיר לכם, הרב רויזמן זה היום, זאת אומרת אתמול. זה לא היום, חשוב להגיד, זה לא היום. זה באמצע המאה ה-20, בסדר? זה חשוב גם להגיד. אני מזכיר לכם שבפעם שעברה הבאתי ערך מהאנציקלופדיה העברית משנת 1966, שמגדיר את שפת הסימנים כשפה נחותה. אוקיי? אני מזכיר לכם את זה שיעמוד ברקע של הקריאה שלנו את הרב אוירבך. אוקיי. בנוגע לאיש, אני בתשובתו של הרב אוירבך. יש לכם את זה? כן. בנוגע, אין לי את השורות, לכם יש שורות. בסדר? זה עמוד השני, שורה מספר 3. בנוגע לאיש שמדבר ואינו שומע. בסדר? שזה, אמרתי לכם, זה המקרה הכי קל. כמדומני, אומר רבו הרבך, שאך למותר להאריך בזה. כי להלכה נקטינן ודאי שאפילו אם אינו שומע כלום. מכל מקום, אם הוא בר דעת, הרי הוא כפיקח לכל דבר. פרט לאותם דברים שצריך להשמיע לאוזניו, כמו תקיע שופר. אז יש דינים מיוחדים שאתה אומר, טוב, זה צריך קול מיוחד. אבל דבר שצריך דעת, אם הוא מסוגל לדבר, אפילו שהוא חרש גמור, אז האדם הזה הוא בן דעת, נקודה. הוא אומר, אל תבזבז את הזמן, אומר הרב אוירבך. זה פשוט. אולם, בחירש שאינו שומע ואינו מדבר, ואף על פי כן, הוא יודע בטיב מסע ומתן, הוא מבין ומכיר בכל הדברים, וגם יודע בענייני מצוות, מה מותר, מה אסור. חשבתי לכאורה, שלעניין בני נוח, כיוון שהוא בר דעת, שפיר חייב בכל שבע מצוות וגם נהרג עליהם. זאת אומרת, היה לו איזה רעיון לרבו הרבך להגדיר אותו כאדם, איזה מצב ביניים, יש סטטוס שנקרא בן נוח. שבן נוח זה מי ששייך למשפחת האדם. משפחת האדם שהוא לא יהודי, הוא אדם שמחויב במוסר. שבע מצוות בני נוח זה תו תקן חברה אנושית.
שאתה לא אוכל עבר מן החי, ואתה לא מקלל אלוהים, ואתה לא גוזל, ואתה לא... כל מיני שבע מצוות. שבע מצוות בני נוח, גם נהרג להם, זאת אומרת, זה חיוב מוסרי של אדם. זאת אומרת, הייתי רוצה, בגלל שהוא נחשב לאדם, אני רואה איך שהוא מתנהל ומבין ומכיר, רציתי לשדרג אותו למעמד בני נוח. כי אני, הוא חירש, וחירש הוא לא חייב בשום דבר. אמרתי, אולי בכל זאת נחייב אותו בשבע, לא בתרי"ג, אבל בשבע. אבל זה לא מסתדר לו, אני מדלג בגלל שזה ארוך ואני לא נכנס לכל הזה. אני מדלג טיפה. מה הוא טוען פה באמצע? הוא אומר, מה הסיבה שפותרים את החירש מכל התורה כולה? רק מפני שאין להם דעת. אבל האיש הזה, יש לו דעת. שורות המודגשות, אתם רואים פה בשורות המודגשות, שורה 17, וכיוון שכן, מסתבר לכאורה, דהו הדין עמי חירש. הועינו מה שפטור ממצוות, הוא רק מפני שהוא שותה. חשוב כאנוס דרך מנה פטרון. אבל כל שבודקים אותו, ורואים שיש לו דעת, ושכלו שלם, מסתבר, דשפיר חייב במצוות, וגם נהרג עליהם. שריתם עד הפטור, לא מפני שהוא בעל מום, כי מפני שאין לו דעת. זה מתחיל טוב, נכון? זה מתחיל בוואו, הנה נוגעים בדבר עצמו. יש דעת או אין דעת? אם אתה רואה שיש דעת, אז הוא בפנים. אין בו דעת, הוא בחוץ. ואז הוא ממשיך. כלומר, הוא הולך על בני נוח, אבל הוא אומר, זה לא עובד. אני לא רוצה ככה לפלפל מדי, אבל הוא דוחה את הרעיון שלי. ואני קופץ לפסקה, שמתחילה במילה והועיל. 31. והועיל. ולעניין חירש, אין לזוז ממה שכתבו הפוסקים, שאפילו פיקח גדול ומבין בטוב ויודע בדבר התפילות, ונושא ונותן עם כל אדם ויודע לחתום בחתימת ידו, את מי הוא מצטט? את הצמח צדק הרב מנחם עדל מהמאה ה-17, אותו הוא מצטט, שאפילו הוא כל כך חכם, פיקח, אפילו אחי, דינו כחירש גמור, כמו שכתב הצמח צדק בסימן ע"ז על החיית החירש, שהיה פיקח ביותר, חשיב שוטה. נראה, אומר הרב אוירבך, עכשיו אני מגיע לעיקר של העיקר של הדברים שלו, שהם מאוד כואבים, נראה, דהוא הדין נמי בבן נוח, דחירש כזה, דינו כקטן שאין לו דעת. ואף על גב, שאין שום טעם ליד החירש אין מעשיו כלום, כי אם זה מפני שחשיב כשוטה שאין לו דעת, ומצד הסברה, אתם רואים פה את המתחיל, ומצד הסברה, שורה חדשה, סליחה, כשוטה שאין לו דעת, ומצד הסברה, שורה 2, ודאי קשה לומר על חירש, שהוא פיקח גמור וחריף טובה, דדעתי קרישתה ואינה שלמה. איך אתה אומר על אדם פיקח כל כך, שאתה רואה שהוא מתנהל בחברת בני אדם, איך אתה יכול להגיד שהוא לא בן דעת? קשה לנו להבין. הוא אומר, השכל שלי, אומר הרב אוירבך, לא מבין את זה, זה לא עובד. מניין ידעו חז"ל לפוטרו ממצוות ולפוסלו משם איש בלא שום ילפות המקראים או מההלכה? זאת אומרת, למה? הבן אדם הוא חלק מחברת בני אדם. אז מה אני אעשה? אבל, אתם רואים פה את השורה אבל, כיוון שכן הוא האמת, מה זאת אומרת כן הוא האמת? חז"ל כך אמרו, כן הוא האמת, חייבים אנו לומר. שידעו חז"ל ברוב חוכמתם שחירש שאינו שומע ואינו מדבר הוא איש כזה שאי אפשר לראותו כאחראי על מעשיו ולכן אין מתחשבים במעשיו אפילו אם לפי דעתנו
הוא זריז, הוא ממולך, וכל מעשה ופיקחות ודעה שלמה. וסברה זו כה חזקה ואמת, עד שגם בבן נוח אמרין אנכי, וכדמרן שלא מצינו שום הבדל בהגדרת איש בין ישראל לבן נוח לעניין חירש ושת. הרב אוירבך במצוקה. השכל שלו אומר דבר אחד, והמסורת אומרת דבר אחר. הוא אומר, המסורת גוברת על השכל. האם הוא מבין גם כן, כשהוא בעצם עולה לשמיים בסוף ימיו, ואם הוא היה רשע גמור והרג אנשים, שהוא לא עומד לפני כיסא הכבוד ולא נצל באחריות של מה שהוא עשה? אותו חירש. כן. הוא לא אחראי למה עשה, כן. עצם, זה... לא, אני שואל, אני שואל, אני שואל, אני חשבתי שהרב שלום זלמר עולה. שהרב שלום זלמר לא עולה, אני חשבתי שאתה חושב על זה. לא, אני מדבר כאן על חירש בעצם, כשהוא עולה, בוא נגיד, הוא היה רשע גמור בחייו, שהוא בעצם לא... את המצוקה של הרב אוירבך אתם מרגישים? הוא כזה איש אמת, שהוא לא מסתיר, שהוא אומר, הסברה אומרת הפוך. הוא אומר, זה נורא קשה, הוא אומר את המילים, זה נורא קשה. אבל אנחנו יודעים שיש כמה דברים שאנחנו רואים בתלמוד שהם קיבלו מהמדע של אותו יום שהיום אנחנו יודעים שזה ודאי לגמרי לא נכון. אז לא נגמר אותו דבר, אם חשבו אז. אז בוא נתקדם. הרי את זה אני מחפש. אתה יודע שאת זה. אז בוא נתקדם. אני רוצה למצוא את זה אצלו. זה קשה, אבל בואו תעבדו איתי ביחד. בסדר? אנחנו עכשיו בפסקה שמתחילה אשר על כן, שורה 10. בסדר? 9. 9? יש שתי גרסאות, אצלכם זה. בסדר. אשר על כן נראה לעניות דעתי שבנידון דידן. בסדר? אתם איתי? עכשיו הוא אומר, אני קודם כל אומר לך, לא יעזור לי, הרב אוירבך. אני רוצה, הלב שלי איתך. אני הייתי רוצה להגיד בין דעת רגיל, אבל מסורת. מסורת הצמח צדק אמר, ואני לא חולק עליו. עכשיו, על כן נראה לעניות דעתי, שבנידון דידן, עכשיו המקרה שלנו, צריכים רק לדון דבר אחד. עם זה שהתלמד לדבר בעקימת שפתיים, אם חשים משום כך כמדבר או לא. עכשיו, אני לא יודע מה זה עקימת שפתיים. האם עקימת שפתיים זה ווקלי, או שזה רק תנועות שפתיים, שזה בלי קול, כמו חנה, רק שפתיה נעות, וקולה לא ישמע. זאת אומרת, יש עקימת שפתיים שהוא חותך דיבור בשפתיו, אבל לא בקולו. ככה נשמע שזה, הוא אומר, מה יהיה הדין של עקימת שפתיים? האם זה מדבר? ולזאת נתכוון המערם שיק, להוכיח מרב כהנה, שאפילו שכתיבה כדיבור, אפילו אחי לא מעני בנולד חירש. זאת אומרת, אם אדם נולד חירש, שום כתיבה שלו לא תוכיח בן דעת. הוא כבר מקל, הוא אומר, מי שלא נולד חירש, לא נכנס לקטגוריה. זה מהגמרא כבר. והכתיבה אינה אלא כקפיצה ורמיזה, הוא הדינמי שבדיבור כזה לא חושב מדבר. עכשיו שימו לב, אני חייב פה שאתם תבינו את התמונה. מי זה המערם שיק? המערם שיק היה התלמיד של החתם סופר, והיה נחשב לגדול אולי מגדולי רבני הונגריה של המאה ה-19. וכשבא רב חיים מצאנץ בגליציה וחידש את החידוש שבית ספר לחרשים בווינה, שמלמד דיבור עילג לילדים שאינם עד עכשיו לא היו ילדים לומדים, אז רב חיים מצאנץ חידש שהם לא החירש עליהם דברי התורה. בא המערם שיק ואמר, אני לא מקבל את הפסיקה של, של רב חיים מצאנץ, וכל מה שהם לומדים זה רק סוג של רמיזה, וזה סוג של אילוף, וכל מיני, הוא אפילו השתמש מחילה מהאוזן שלכם, הוא השתמש בביטה אינו אלא כמעשה הקוף באלמה. הוא אומר, זה אילוף, זה לא בא מהדת, זה בא מאיזה מקומות אחרים. המערם שיק סרב לגמרי לקבל את בית הספר החרשי. אנחנו באמצע המאה ה-19. אומר רב אוירבך על המערם שיק. אך מה שכתב,
שימו לב, מה קורה שם? יש שם מישהו שהוא הקואוצ'ינג של הילד שלומד לדבר, נכון? של החירש, שלומד לדבר, יש איזה אדם מבוגר, עומד עליו, והוא אומר, זה לא דיבור, המר"ם שיק אומר, זה לא נקרא דיבור. אומר הרב אוירבך למר"ם שיק, מה שכתב המר"ם שיק, שהוא כגדול עומד עליו, מפני שרק כוח מלמדו נפעל בו, זאת אומרת, יש פה מאלף, שמאלף מישהו שלא בר דעת, מאוד תמוע, זה לא דעת עצמו, אומר הרב אוירבך, זה מאוד תמוע. לא שייך כלל בזמננו, ובפרט בנידון דידן. אומר, אי אפשר להגיד את מה שאומר המר"ם שיק בזמננו. עכשיו, עברו 100 שנה בין המר"ם שיק לבין הרב אוירבך. ואומר הרב אוירבך, מה שהוא אמר לא רלוונטי למה. למה לא רלוונטי? מה השתנה? כל אחד מבין שהאדם הלומד בבית ספר לחרשים, הוא מתקשר עם הסביבה, זה דעת. דעת עצמו, זה לא דעת אחר, זה לא אילוף. זה לימוד. אומר הרב אוירבך, אני לא מקבל את ההגדרה של הרב שיק שאומר, זה רק אילוף. לא שייך בזמננו, ובפרט בנידון דידן. וכן ראיתי בספר שולחן עזר שכתב נמי אחי, שבזמננו זה ודאי דעת עצמו ולא דעת מלמדו. אז קודם כל, אני פתאום רואה אצל הרב אוירבך, שהוא לא מוכן לאמירה הקטגורית, שחרש הוא חרש הוא חרש, אבל לא מוכן לזה. יש לימוד לחרשים. ואני רואה עוד דבר אצל הרב אוירבך, שיש משמעות לשינוי הזמן. זאת אומרת, הוא יודע להגיד לי שדברים שהיו נראים הגיוניים אצל המר"ם שיק, הם כבר לא הגיוניים אצלי. עכשיו כמובן, מה אני אצטרך לשאול? האם יהיה מותר לי להגיד שמה שלא הגיוני אצל הרב אוירבך כבר הופך להיות הגיוני אצלי. למה הוא קיבל את עצמך צלת מי הרגמך? אז תכף נראה, אבל אני אומר, קודם כל הוא אומר, זאת הגדרה. עכשיו הלאה. ולכן נראה לעניות דעתי, שאף שהביאו ספר זה וספר זה לעניין חירש, שעושה תנועות בשפתיו, יש לכם את זה? כן, כן. והפעם 16. לכן נראה לבצר שעושה תנועות בשפתיו, הוא מוציא כל תנועותיו, ועל ידי זה נושא ונותן עם בני אדם המורגלים עמו. עכשיו שימו לב שלומית, כאן הוא מדבר על איזה שפה, אנחנו עדיין במאה ה-19, עושה תנועות בשפתיו, הוא מוציא כל תנועותיו. אדם שמשמיע קולות, מדבר זה תומש, משמיע קול, זאת אומרת, זה נעימות, זה יחד עם תנועת השפתיים, יש משהו של קול, ווקלי יוצא ממנו. שהדבר פשוט, שדינו כשוטה, וחשיב רק ככל הברה, ולא כל דברים. ככה אמרו לפניו, במאה ה-19. אומר הרב אוירבך, אבל בנידון דידן, המקרה שלי, נראה שאם הוא מדבר באופן כזה, שסתם בני אדם, הרול, לזה אולי התכוון, שסתם בני אדם יכולים להבין כוונתו, אף אם תנועות השפתיים הן שונות משל כל אדם, אפילו אך אם הסתבר דשפיר חשיב כמדבר, ואינו שומע שדינו כפיקח לכל דבר. רק אם האנשים, אבל אם רק האנשים שרגילים לדבר איתו יודעים ומבינים כוונתו, ולא אחרים, אינני יודע להכריע אם חשים כמדבר או לא. אני לא יודע מה לעשות. בדיוק מה שהתכוונתי. סופו של דבר, טוב, הפסקה הבאה שלו היא הפסקה שמדברת על חירש, שמדבר בשפה שאף אחד לא מבין חוץ מהסביבה הקרובה שלו. ואז הוא מביא את המחותן שלו, את הרב אליושב. תראו, בעניין חירש בר דעת שאינו שומע, אנחנו אומרים לי, חירש בר דעת, בסדר? שאינו שומע, אבל יכול לדבר בשפת עילגים שמלמדים אותם לדבר בתנועות שפתם. נשאלתי לפני כמה שנים על ידי חכם אחד בנידון כזה, צעיר חירש, חריף בשכלו, פיקח גמור, חברותא בלימוד. ושבתי שדינו כפיקח,
וגם מחותני, הרב אליושיב נשאל, והסכמנו אז לדבר אחד, שדינו כפיקח. ורק לעניין לעלות לתורה, חושבה לי שכיוון שאינו יכול לברך כראוי, מסתבר שאין לעלותו. ואז הוא מדבר על שיעור גדלות ובני נוח, הוא חוזר עוד פעם על הנושא של בני נוח, ואני מדלג, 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 בסדר? מדלג לעמוד אחר. חוזר אל המערה המשיק, ועם זה אני גם רוצה לחזור ולהגיע לנושא שלנו. ומה שכתב המערה המשיק? דחרש אין בו דעת עצמו, רק דעת מלמדו. הרי עינינו רואות שבזמננו אין הדבר כן. יש להם פיקחות וחריצות משלהם, וגם יש אשר הם יותר משכילים ממלמדיהם, ולכן יותר מסתבר כבית שמואל שהביאו כבוד תורתו, דחשיבי שפיר בני מצוות. ואף שהביא כבוד תורתו, זאת אומרת השואל של הרב אוירבך, הביא מדברי מלכיאל, שזה רב בהונגריה גם כן במאה ה-20, רב מלכיאל, שהוא כתב לפני מלחמת העולם כמובן, הוא כתב בחלק ו' בזה נתקבל מהלכה למשה מסיני. שימו לב, מעמד החרש שהוא אינו בן דת, שואלים אותו מה זה, אז הוא אומר, הלכה נתקבל בידינו, הלכה למשה מסיני. משום שאי אפשר לומר שחכמי התלמוד טעו חס וחלילה בדין חרש בשביל שלא ידעו שאפשר ללמדו. זאת אומרת, יושב יהודי בהונגריה בראשית המאה ה-20, הוא אומר, מה, אתם השתגעתם? החכמים לא ידעו? הם ידעו הכל. אז אם הם קבעו שחרש הוא לא בן דת, אז הלכה למשה מסיני, חרש הוא לא בן דת. אומר הרב אוירבך, אומר הרב אוירבך, נראה לעניות דעתי, שייתכן שלפני שידעו ללמדם ולפתח את שכלם, כמו שיודעים בזמננו, היו נחשבים באמת כשוטים, מה שאין כן בזמננו. אתה כבר לא מבין שום דבר. זאת אומרת, פה הרב אוירבך הוא הכי היסטוריון שבעולם. הוא אומר, יש קו פרשת מים שעובר בין התקופה שהיה בית ספר לחרשים לבין תקופה שאין בית ספר לחרשים. כל מה שהם אומרים זה כשלא יודעים ללמד. אבל אם יודעים ללמד, אז זה לא נקרא חרש שעליו דיברה התורה. זאת אומרת, הוא מכיר במה? במדע. הוא מכיר בהתפתחות האנושית, הטכנולוגית, הרוחנית, החברתית. והוא אומר, יש לזה השפעה מיידית על ההלכה. זאת אומרת, הוא אומר, מה שכתב דברי מלכיאל, שהלכה למשה מסיני כי חכמי הש"ס טעו, הם לא טעו. אבל זה לא היה בעולם. מזמנם. כן, אז זאת אמת. אז עכשיו שואל ניל, אז רגע, כשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אז מה הוא אמר על החרש? הרי הוא ידע שיהיה בית ספר לחרשים, הוא ידע הכל, כמו שאומרים הילדים. אז מה נגיד? נגיד שהתורה היא לא בשמיים, זה מה שאנחנו נגיד. נגיד שהתורה היא לפי חוכמת כל דור ודור. ואנחנו נגיד שכל דור מגלה את האור של התורה מחדש. ועכשיו האומץ שאני צריך לתפוס, אולי הרב סירת יעזור. נחזור בתמיד בשניים זה יותר קל. לכתוב את השלב הבא שהוא אחרי הרב אוירבך. להגיד שבין שנות ה-50 של המאה ה-20 לבין שנות ה-10 של המאה ה-21, העולם קיבל את שפת הסימנים כשפה לכל דבר ולא כשפה נחותה. כשהרב אוירבך כתב את התשובה שלו, הוא היה מעודכן לעולם כולו. העולם לא הכיר בשפת הסימנים כשפה שקולה לשפת האדם הרגיל. ולכן הוא כל כך מרגיש במצוקה. לא כרמיזה, לא כרמיזה. ביטי שהאחים מבינים או אנשים שגדלים איתו. שפה שמחייבת אותי להביא מתורגמן, כי זאת בעיה שלי ולא שלו. זאת אומרת, אם אני דיין,
נכון? אני דיין, אני יושב בבית הדין. בא אליי קליינטורה, יש לי חובה לדבר ב-70 לשון. אם הלכתית, אני הסנהדרין, לא מושבים לסנהדרין דיין אם הוא לא יודע 70 לשון. 70 לשון, הכוונה היא מדבר בשפת בני אדם המגוון. עכשיו, אם יש לשון שנקראת שפת סימנים, חובתי להכיר את השפה. אני לא מכיר, תשלם למתורגמן. לא האדם החירש צריך להביא מתורגמן. אני הדיין חייב להביא מתורגמן מכספי שלי, כמו שאני פה חייב לממן את התמלול, בסדר? זה חובתי. כי היא בעיה שלי שאני לא יכול להנגיש את עצמי, בסדר? המוגבלות היא שלי. השפה שלו היא שפה מקובלת, שפה נורמטיבית. נורמטיבית, בקהילת המדברים בשפה הזאת. אבל זאת אמירה דרמטית מבחינת היחס שלנו לשפה הזאת. ולכן, זאת לא רמיזה, זאת שפה. שפה עם כל מה שמשתמע משפה. עכשיו תראו את הרב אוירבך בעוד שתי דקות בסוף. הוא אומר, דוגמה לדבר, תסתכלו. בסדר, אתם רואים, זה לא יכול להיות, הוא אומר, אז הם היו שותים, היום הם לא שותים. דוגמה לדבר, תגידו לי איזה מספר שורה זה. אוקיי, דוגמה לדבר, בין 8. אתם יודעים שיש בגמרא מושג שנקרא חודש שמיני להיריון, בסדר? בין 8. אשר חלילה לומר גם בזמננו שהרי הוא כאבן. יש מושג הלכתי שהחודש השמיני של ההיריון הוא נחשב ללא חי. יש לי, לא משנה כרגע הסיבות למה זה היה, אבל ככה היה. זאת אומרת, המדע שלהם היה מאוד ברור שבין 8, שעובר בין 8 חודשים, אין לו הגדרה שלך. מסופקני, אומר הרב אוירבך, במי שנמצא כיום באיזו מדינה אשר אין שם אינקובטור, אם מותר לחלל שבת עבור חיי שעה של בן 8, כיוון שבזמננו הם יכולים לחיות וצריך לחיות. זאת אומרת, הוא אומר, מה אתם השתגעתם? מישהו ילך להגיד דין הגמרא? מה אתם, זה טירוף הדעת. לא, הוא אומר, שיעלה למישהו דעתו. סוף דבר, נראה לעניין חירש, שלמעשה קשה מאוד להכריע בדבר שגדולי תורה, אשר מימיהם אנו שותים, כבר העריכו בזה, אבל קשה מאוד לדחותם חס וחלילה מקיום מצוות. תראו את המצוקה של הרב אוירבך עד השורה האחרונה. ואני מרגיש היום שהעולם פסע מעבר לימיו של הרב אוירבך את הפסיעה הנוספת שיכולה, לעניות דעתי, לקבל גם את ברכתו, שהוא אומר, אני עוד לא הייתי בתקופה שהבהירות של הדעת של אותה שפת סימנים היא נוכחת בארץ. אז כל מה שנותר עלינו לעשות זה אומץ, לכתוב את הפרק הבא. וכידוע, אומץ לא נמצא בשוק בצורה רבה, צריך הרבה סייעתא דשמיא, אבל התחנה הזאת הגענו. ומה שאני רוצה לנסות להביא לשבוע הבא, זה לכתוב את איך כותבים את פסיקת ההלכה לפרק הבא. בסדר, זה הכוונה שלי. תביא את זה מפרק. מה אם יש תחוץ שצחות מדרון, שזה דם, שאתה לא משל את חוק שלו? כן. כולם? תודה רבה. אני חושב שאפשר להיעזר בפסיקה של ימינו לגבי העניין של השתלת איברים. סליחה. ושאנחנו הראשונים את הפסיקה של הרמב״ם לגבי מה זה מריח המוות. אז אם זה סוף של הפנימות של הלב ומקווה, אז אי אפשר להיכר לפי ההלכה לעשות השתלה. ואנחנו כדי, זאת אומרת, החכמים הגדולים וכדי פסקו שאנחנו שינינו את ההגדרה של נתן הרמב״ם. אותו דבר, וצריך לעשות מין זה מה שמה, צריך לדייק את העניין, אבל אותה דבר שלא ידעו לגבי שפת הסימנים, כדי לקבל כשפה ולא כמובן לזכויות של שפה, של סטטוס, של שפה מהשורה הראשונה. כי אז אנחנו נמצאים באותו מצב
של, של אלה שפסקו שאפשר לעשות עכשיו השתלת דברים. בראש חודש חשוון תשמ"ז ישבה מועצת הרבנות הראשית בישראל ואמרה, אנחנו קובעים שהפסקת פעולת גזע המוח נחשב למוות ולא הפסקת הלב. שינוי דרמטי בעולם. אני לא יכול להוציא לך עכשיו מגוגל את הפשקבילים שיצאו בעולם נגד מועצת הרבנות הראשית שאומרים, איך את מעתם להייתם רפורם? היה הרב אליהו והרב שפירה, היו שני הרבנים הראשיים. והעולם עכשיו, כידוע, בארצות הברית יש רגרסיה באיגוד הרבנים, RCA, Rabbinate Council of America, הם פתאום באיום של הרחוב הקנאי, הם פתאום לא בטוחים בפסיקה של, של השתלות. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במגננה מול הדברים שנראים הכי רגיוניים ופשוטים וישרים. אני חוזר למה שאמרתי לנין מקודם, הלוואי שנצליח לעבוד את השם ביושר, אבל גם באומץ. זאת אומרת, לא לפחד מקנאות, ולדעת שזאת תורת אמת, ולקוות שאתה מכוון לגלות פנים בתורה כהלכה. תודה רבה.